רבותיי, פעם בבני ברק הייתה הלוויה. יודעים שיש הלוויה של מת מצווה. מת מצווה אין לו קוברים, הכל קרוביו. כולם חייבים לבוא להלוויה. לא משנה מי אתה, מה אתה, חייבים לבוא להלוויה. ואתם יודעים בבני ברק, לך תגיד בתל אביב, כולם חייבים לבוא להלוויה. תקדם, אני אגיע. אתה בבית תברה. בבני ברק זה אנשי הלכה, כולם. כל בני ברק. איזה הלוויה, כמו של אדמורי. בהלוויה, טוב, מי מת? מת איזה יהודי עררי, גרגורי, רוסי. עלה מרוסיה, הגיע לארץ ישראל, יש לו אישה, אין לו קוברים, אין לו ילדים, לא כלום. והוא נפטר, אז כולם בהלוויה. איי, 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 רוצים להספיד, מה יגידו? גרגורי, היית בחור טוב. גרגורי, מה, אנחנו לא מכירים כלום, לא יודעים עליו כלום. אז עזו לקבור אותו, אז אשתו אומרת, רגע, מי מספיד? באמת, אני יכולה להגיד? זה לא מקובל, לא נהוג, אבל אלמנה וזה... טוב, בבקשה, גברת. אמרה להם, רבותיי! אתם באתם להלוויה של גרגורי ואתם חושבים שהיה איש פשוט, נכון? אתם לא יודעים איזה זכות יש לכם לאיזה הלוויה של צדיק באתם, בטח כל אחד עושה לשני. בסדר, נו, צדיק. היום יש מלא צדיקים, מה, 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 איזה צדיק, מה, מה היה לו? היא אומרת להם, אתם יודעים למה גרגורי צריך שתבואו להלוויה שלו? למה הוא מת שאין לו קוברים? למה הוא מת ערירי? למה אין לו ילדים? אני... כל אחד חושב בעצמו למה. בסדר, מה, לא הלך, השם לא נתן לכם ילדים. היא אומרת להם, אנחנו היינו ברוסיה. וברוסיה של ברית המועצות היה אסור ללכת למקווה. אין מקווה. ולא יכולתי לטבול, ולכן גרגורי לא נגע בי בחיים. היינו נשואים והוא לא נגע בי אף פעם, ולכן אין לנו ילדים. אז בשביל זה אין לנו ילדים, בשביל זה גרגורי צדיק יסוד עולם. הוא היה עם אישה ואף פעם לא היה עם אישה. מה? אתם תופסים. יש לו אישה, אין מקווה, הוא לא ימצא איתה. זהו. מה זה? אפשר להאמין שבדורות שלנו יש כאלה אנשים? כן. כל דור ודור, רבותיי, יש אנשים שתופסים ולא מבטרים, מחזיקים עם השיניים, השם אמר, לא, זה לא.